ברוכים הבאים לשעשועון, איך לצאת יותר פוטוגנים בתמונות. נעים מאוד, אני יעל רביד, צלמת תדמית ומיתוג לאנשי עסקים, וזה 8 טיפים ב8 ימים. אנחנו מתחילים בטיפ הכי קריטי. כל דמות, כל בן אדם בעולם יש לו צד אחד קצת יותר פוטוגני וקצת פחות. רוב האנשים, לכי שמאל שפונה למצלמה, זה הצד הפוטוגני. תנסו, תצלמו פעם אחת כשאתם מסתכלים דוך, ישר, פעם שנייה לכי ימין, פעם שלישית לכי שמאל, ותבדקו ותראו מה הכי מתאים לכם. יש כאלה נדירים שגם הפנים הישרות למצלמה עובדות להם. דבר שני, וזה הכי חשוב, איך אנחנו נפטרים הסנטר הכפול המזעזע הזה. טיפ מצוין, כמו שכל הלקוחות שלי יודעים, אני תמיד צורחת עליהם, תוציאו את הסנטר. איך זה עובד? ראש הצב. תדמיינו את הצב, מוציא את הראש שלו. אנחנו דוחפים רק את הסנטר קדימה, ממש יכולים להרגיש איך אני דוחפת את הגוף אחורה, סנטר קדימה וטיפה מורידה. אני אראה מהצד, אני דוחפת סנטר קדימה וטיפה מורידה, אני לא מרימה את כל הראש. אם הרמתי את כל הראש אני אדאג להוריד, ומסתדרת ממש את הסנטר שיהיה קדימה, כואב בשכמות. אם אתם הגעתם למקום שזה כואב בשכמות, זה אומר שאתם במקום הנכון. שוב, צלמו תמונה אחת לפני, תמונה אחת אחרי, תראו את ההבדל המטורף. נתראה בטיפ הבא. להתאהב בעצמך מחדש.